560 ילדים אוטיסטים ב-70 גני ילדים מיוחדים זקוקים לאייפדים שעוזרים להם לתקשר עם העולם. עכשיו הם מנסים לגייס 155,000 שקלים כדי לממן את קניית המכשירים. בין היתר, מי שיתרום 350 שקלים ומעלה יקבל כרטיס למופע התרמה. שלום אנשים, ב1.1.18 אנחנו מתכנסים למטרה מאוד חשובה, מופע התרמה לעמותה לילדים בסיכון. אני יופיע שם, גם עברי לידר יופיע שם, הזדמנות טובה לבוא, לשמוח, לשמח ולעשות מצווה טובה על הדרך. נתראה בהיכל התרבות, 1.1.18, להתראות. כן, זה היה כמובן אברהם טל שיופיע למענם. עכשיו נגיד שלום לאלי אקשטיין, אתה אבא לשני ילדים אוטיסטים, שוהם ואמיתי. עד כמה הטאבלטים האלה חשובים להם? בוא תסביר לנו. אני אסביר. הילד שלי, הגדול, הוא בן 5.5, הוא לא מדבר בכלל. היכולת שלו להיות תקשורתי היא לא קיימת. עכשיו, הדרך היחידה שלו היא להסביר לי מה הוא רוצה, בין אם זה המשהו הכי קטן כמו מים, או לאכול, לבין בא לו צ'יפס או משהו בסגנון הזה. כן. זה הדבר היחיד שאני יכול לקבל ממנו מידע על מה הוא רוצה. אין לו יכולת ליצור שפה, הוא לא עושה ג'סטות, ולכן התוכנה שיש באייפד, כן, היא נותנת, יוצרת מצב שאני מבין מה הוא רוצה. כן, ובוא תנסה קצת להכניס אותנו אל שגרת היומיום שלך כאבא לשני ילדים אוטיסטים. זה שני ילדים מאוד מיוחדים, כי הכל צריך להיעשות להם. ואז הכל, מצד אחד אתה נורא מתפעל אותם, ומצד שני אתה נורא רוצה לשמור להם על ה... קיום שלהם והצרכים האובייקטיביים שלהם. כן. ולכן אתה מוצא את עצמך כל היום מנחש מה הם רוצים. זאת אומרת שהילד שלי מתהלך בבית עצבני, אני צריך רגע לרדת לגובה של מטר, של 80 סנטימטר, כן, ולהבין מה מעצבן אותו בעין, מה, כן, מעצבן אותו בתחושה. כן, וככה, כדי לנסות ולעזור לכם לגייס את הכסף, מה היית רוצה לומר לצופים שלנו כדי שיתרמו? אייפד לילדים רגילים זה צעצוע, או כלי שמסייע להם להיות מחוברים לעולם. הילדים שלהם, הילדים שלנו בכלל, זה ילדים שזה הפה שלהם. זאת אומרת, אנחנו, ברגע שאנחנו לא נותנים להם אייפד ולא מלמדים אותם לעבוד עם זה, זה לקחת מהם את הפה, כן, שזה משהו הכי בסיסי. ילד בן שנה אומר לך, תביא לי. כן. וזה ילד שלא יודע לעשות את זה. לבד. כן, אבל אני חייבת לשאול אותך, חבר הכנסת אוחנה, אתה חלק מהקואליציה, למה הוא צריך לשבת כאן ולנסות לגייס את הכסף מהצופים שלנו? למה זה לא חלק ממה שהמדינה נותנת לאנשים האלה? קודם כל, אני חייב להגיד שזה סיפור מרגש, התרגשתי לשמוע אותך. אני חושב שיש דברים שטוב שבאים גם מהציבור. אני לא מסתכל על המדינה כאבא ואמא, שצריכים, כן, לדאוג לכל צורכנו, זה לדעתי נוסה בעבר בחלק מהמדינות, וזה נכשל. אני חושב שזה פרויקט חברתי יפה, במקום להתעונן לממשלה, צריך לברך על הציבור. כן, ואין לנו ספק שהצופים שלנו יעזרו. גם אני מבקשת ש... נעזור לילדים האלה. אלי אקשטיין, תודה רבה לך. המון תודה.